אז אני מאמינה שזה הדבר הכי טוב שיכולת לעשות בשבילי. גם אני כרגע ממש לא מבינה את זה, אפילו אני בהתנגדות מטורפת למה שקורה כרגע. להיות באיזה, אוקיי, צריך גם ללמוד להשליך. זה גם שיעור ענק לכם. איך אנחנו? פשוט משחררים. אני כל הזמן עובדת על זה, כן? לא הגעתי לשום פסגה בזה, אבל אני יכולה להגיד שאת השליך הזה, זה כבר איזו מילה ששם נמצאת מאוד חזק. טוב, תשליך. גם בתשליך. כרגע אני בתשליך. מדהים. עליך, אבל. שיר שקוראים לו כשהנשמה מהירה. המשפט אומר כשהנשמה מהירה, גם שמיים לוטי ערפל מפיקים אור נעים. כשאנחנו מהירים, אז גם הערפל הכי ענק בעולם, פתאום האור שלו יהפוך להיות מאוד נעים.
שמים לב ככה, יש לי רשימה לפניי. זה לא מין הסיבות של חוסר מקצוע.